וחורשה על הר הכרמל, בין שיחים ושביל מתפתל, מצאה לה כיפודה מכילה. סבתא, הנה כיפוד! בין צמחים, אבנים ועצי זית, המכילה לכיפודה שימשה לוואי. אוי, כבר לילה. אני מאוד רעבה. אצא מהמכילה לחפש אוכל בחורשה. הידעתם? אנו הכיפודים ביום ישנים, ובלילה אוכל מחפשים. אנו אוהבים חלזונות, חרקים, נחשים, לטעות ירקות ופירות. אכלתי וסבתי. האוכל נפלא. נרגעתי. עכשיו אנוח במחילה. לילה אחד תהילה הכיפודה לבד, ובדרך פגשה בכיפוד נחמד. הם תהילו, תהילו ותהילו, וזה את זו מאוד אהבו. יודעים, עבר חודש ימים, והבטן שלי כל כך גדלה. קשה לי ללכת, אני כבדה ותשושה. יש לי הרגשה שמתרוצצים לי בבטן, תנחשו מה? נכון, איך ידעתם? כיפודים חמישה. אנא, תנו לי בבקשה עצה. מה לעשות כדי להיות אמא טובה? והנה, אחרי חודש ימים, הכיפודה המליטה חמישה גורים. כיפודים קטנים קטנים, עם בטן רכה, שכולה בשערות לבנות מחוסה, ועל הגב מה רואים? קוצים קטנים קטנים, רכים ולבנים. הכיפודים ימקו וימקו, קיבלו כוח וגדלו. הקוצים על גבם צמחו, התחדדו וגם דקרו. קוצים כמו לאמא ולאבא, קוצים חדים שעליהם הם מגינים. יום אחד, כשהשמש בים שקעה, והירח בשמיים עלה, הכיפוד הכי קטן, שקראו לו קידי הסקרן, החליט שהוא לא פחדן, ושהוא כבר יכול לטייל לבד כמו גדול. אמא, אני רוצה לצאת לטייל, לעשות הכל לבד, כמו גדול. אמא, באמת, בבקשה, אני יכול. קידי, אתה בטוח? כן, בבקשה. אני יכול, אני גדול. קידי. בבקשה. תלך לאט לאט, ואל תמהר. תסתכל לצדדים, ותיזהר, מפני שכיפודים הולכים ונכחדים. מיום ליום הם מתמעטים. נכחדים? למה, אמא? מפני שיש לנו הרבה אויבים. באמת, מי האויבים שלנו? שואלים, תנשמות, ציפורים גדולות, חיות תעופות. אני אזהר, אמא, אני אזהר. טוב, קידי. אל תדאגי, אמא. אני אוהב אותך. שמח ועליז, בצעד זריז, נפרד מאמו ויצא לדרכו לבדו. כך קידי הלך, הלך והלך, ואת הדרך חזרה למחילה שכח. צרה צרורה, מזל ביש, קידי הכיפוד הגיע לכביש.
דודי נבהל, אחת ושתיים, לחדור התקרבל והפסיק לטייל. טוב שלא רואים אותי. כדור קוצי עם הגלגל שכמותי. היי, איפה קידי? קידי נעלם. מישהו ראה את קידי? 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 הוא שכב מכונס, מפוחד, מהסס. אבל זה מסוכן. על הכביש אפשר להידרס. והנה, הוא הפסיק את הטיול. עכשיו ברור למה הוא התכדרר לכדור. אוי, הוא שוכב מכונס בעצמו, מפוחד. הכביש לבד. אוי, קידי קטן, זה מסוכן. ואז קרה לו נס. סבתא את קידי הקטן ראתה, היא שמה אותו בקופסה ואמרה, מחר בבוקר אחזרו לחורשה. ושקידי לא יהיה עצוב ורעב, סבתא נתנה לו נתח בשר טעים וערב. קידי הריח את הבשר והיה ממש מאושר. הוא אכל בהנאה והשמיע קולות לאיסה. קידי נגס ולעס, נגס ולעס, עד ש נמאס. אחר כך קידי צמא היה וגם לשתות רצה. מה עשה? את התבנית הקטנה שהיו במים הוא תפס בפיו, את המים שפך סביב וליקק בחדווה בלשונו הקטנה. אחר כך נח. בפינת הקופסה התקרבל, שבע ושמח, ישן ונחר כל הליל. איך הוא נוחר? בבוקר, כשהשמש זרחה ומבין העננים הפציע, הזמן להיפרד מהקיפוד הגיע. סבתא, סבתא, הגענו. סבתא, אפשר לראות את הקיפוד? אוקיי. איזה קיפוד חמוד. כדור הגלגל קופצני ושובב, עם קוצים על הגב. סבתא, בבקשה, בואי נחזיר אותו לחורשה. כדי שימצא לו מכילה וחברה קיפודה. אוקיי. שתמליץ גם היא קיפודים קטנים חמישה. נכדות ברכו אותו לשלום ושלחו אותו בשמחה לחורשה. בחורשה של הר הכרמל, בנסיכים ושביל מתפתל, שימצא לו מכילה וחברה קיפודה, שאולי תמליט גם היא קיפודים קטנים חמישה, והכל יתחיל מההתחלה. נכון ג'ולי, את פשוט גאונה. אתם ילדים מתוקים, אם תפגשו קיפודים, זכרו, הם רק הולכים ונכחדים, אז שימרו עליהם והגנו עליהם. תודה על ההקשבה ולהתראות באהבה.